שלום לכולם. יש פה קהל מאוד מאוד מגוון. חלקו נמצא עמוק בבוץ המעבר לבטת וחלקו שומע חופשי, ואני אנסה לתת בסקירה שלי איזושהי תמונה רחבה. אז ככה, נתחיל באמת מהנקודה שציפי סיימה, אבל איזושהי התחברות אישית שלי לעניין. לפני 4.5 שנים שנכנסתי לתפקידי, אני זוכר שיחת החפיפה הראשונה שלי, ואמרתי, מה זה כל הסיפור הזה של המעבר לבטת? כמרצה בסמינר הקיבוצים, וקשר למכללת קיי היה לי טוב, והבנתי מי צריך את כל הדבר הזה. ואחרי שבוע זה היה נראה לי ממש היום ונורא. נכנסתי בזמנו לשי פירון לחדר, אמרתי לו, תשמע, חייבים לעצור את הדבר הזה. זה בלתי אפשרי. זה היה שבוע אחרי שעברתי את המכרז, הוא התחרפן לחלוטין, התחיל לחוס עליי, מה הגעת לפה עכשיו לעצור את המהלך? אין סיכוי. אמרתי לו, תשמע, העסק לא בנוי. יש פה מאבק אימים, התלבטות אדירה בתוך כל הגופים, וצריך תן לי 3 חודשים רגע, נלמד את העסק לעומק, וננסה לבנות איזושהי הדרגתיות, ובאמת יש פה המון אנשים שנפגשתי איתם במהלך 3 החודשים האלה, ואחרי 3 חודשים פחות או יותר בנינו את החוזה בינינו לבין הוות"ת שמגדיר את מערכת היחסים שתישאר גם אחרי מעבר המכללות לוות"ת, והוא בעצם הכשיר גם את הדרך לאותם הבטחות כבר שנעשו לסמינר קיבוצים בבית ברן, ועם זה פחות או יותר אנחנו נמצאים. אני אגע ב4 נקודות. 1, באמת למה זה טוב? 2, האם זה איזשהו, האם הצלחנו או שאנחנו נכשלנו? בסדר? מה קורה? זאת איזשהו תמונת מצב. איזה התאמות נדרשות עשינו ואלו עוד נדרשות כדי שנצליח? אחר כך אולי איזה מילת סיכום כללית אנרגטית או תפיסתית. אז קודם כל, לגבי למה. למה ציפי קצת נגע בזה, אבל אני רוצה להגיד אולי כמה מילים נוספות. הרעיון הוא שבאמת סטודנטים יוכשרו במקומות הטובים ביותר. באולם הזה נמצאים מראשי העולם האקדמי וחלקם מהכשרת המורים, ויש פה בודדים, אם בכלל, שהם בוגרי הכשרות מורים במכללות. כשמסתכלים על פרופיל הסטודנטים להוראה באוניברסיטאות, הוא גבוה ב-30 נקודות מהפרופיל סטודנטים המוסבים במכללות, ואלו גבוהים עוד יותר ב-30 נקודות מסטודנטים של ה-BED. הרעיון של להיות מוכשר במוסדות בעלי רמה גבוהה, בעלי איכות גבוהה, שבן אדם יכול לעשות שילוב של חינוך עם פסיכולוגיה, של מקצועות ליד החינוך עם החינוך, של לעשות את המגוון של הדבר הזה, הוא רעיון שיכולת המשיכה שלו לקהל רחב גדולה יותר. היום אנחנו נמצאים במצוקת מורים במדינה, שיהיה ברור, לא בכל המקומות, לא בזה, אבל בוודאי במרכז, בתל אביב, שבהם באמת פערי השכר כמעט לא מאפשר לגור באזורים, אנחנו נמצאים במחסור מורים די גדול. במגזרים היותר חלשים ובכלכלית ובפריפריה, שם אין מחסור במורים, וההתמודדות עם זה היא די מסובכת. הכשרת מורים בתואר שני, אם אנחנו רוצים ללכת לשם, אנחנו רוצים ללכת לשם, אין יכולת לעשות את זה במוסד קטן, שהסגל שלו הוא לא ליבתי, שנשאר לאורך זמן. ובכלל תכנון כולל, ותכנון תקציבי, משרד החינוך, מי שמכיר, מתנהל משנה לשנה. הלוואי שהוא היה מתנהל מחצאי לשנה לחצאי שנה, מקיצוצים תקציביים כאלה ואחרים, לתוכניות שיש שר ומנכ״ל וכולי, הוות"ת מתנהל בתקציב 5-שנתי, יכולת תכנון ארוכת טווח. היחידים שמתעסקים עם מוסדות להשכלה גבוהה במשרד החינוך, זה פחות או יותר 2 אנשים, אני ומנהל אגף הכשרת מורים. כל האווירה מסביבנו היא אווירה שלא יודעת בכלל מה זה לנהל מוסדות אקדמיים, שלא מבינה את הדברים האלה, שמדברת בשפה של מפקחים ושל מפוקחים. אחד הדברים הראשונים שעשינו במעבר המכללות לוות"ת כשיצאנו לדרך, זה קודם כל אפילו לבטל את הפיקוח. את הפיקוח על המכללות. אגב, עד היום יש מספר מפקחים, שזה התפקיד הסטטוטורי שלהם, שהם מאוד מאוד כועסים על הדבר הזה. זאת אומרת, לקחו להם את הכוח להיות המפקחים על המכללות, ועברנו בעצם לתפקידי רוחב, שאחראים על תחומים מסוימים.
התפיסה בגדול אומרת שאנחנו עוברים להיות מוסדות ככלל המוסדות. ויש לזה השלכות דרמטיות על פרופיל הסטודנטים שיגיע, על פרופיל הסגל שמגיע, כבר עכשיו הסכמי השכר שלה, שמי שעבר לוותת יכול לקבל סגל בוא נגיד באיכות גבוהה יותר. זה לא חד משמעית שהוא באיכות גבוהה יותר, אבל הפוטנציאל, כי ההסתכרות היא יותר גבוהה, אז הפוטנציאל הוא להביא סגל באיכות גבוהה יותר. הניתוק מההיבטים הפוליטיים המאוד מאוד מהותיים, ברגע שהמוסדות עוברים לוותת, הם נדרשים שהוועד המנהל שלהם יהיה ועד מנהל ציבורי, עם עד 20% למי שהקים את זה. חשבתי שציפי יוצפר מקורותיה בתחום הזה, אבל אם ישאלו, אז יש לה סיפורים מעניינים פה על התנועה הקיבוצית והקשר למוסד להשכלה גבוהה, ובמקומות אחרים הדבר אפילו קשה יותר. אני לא ארחיב. וגם הסיפור של המקצועות הרבים, באמת, היכולת שלנו היום להביא מורים לחינוך טכנולוגי, לכימיה, לפיזיקה, למקצועות הכי הכי נדרשים, הם מקצועות שבדרך כלל דורשים השכלה אקדמית ברמת BA, ורק אז לבוא אל המכללות להוראה. וברגע שזה הדבר הזה מתרחש באותו מוסד, יכולת שיתופי הפעולה, התחלת יצירה של תעודת הוראה כבר בשנה ב' של הסטודנטים, היא הרבה יותר גבוהה. האם נכשלנו, הצלחנו? זה כמו להגיד היום ערב הבחירות, האם מדינת ישראל בעשור האחרון השתפרה והמצב הכי טוב שהיה אי פעם, או שהמצב הכי קטסטרופלי אי פעם, ויש כאלה שחושבים ככה ויש כאלה שחושבים ככה, ואני לא יודע מי מהם צודק, וכל אחד מכם חושב בליבו, וזה בדרך כלל תלוי לנטייה המקדמית שלו, הפוליטית המקדמית שלו, טרום השאלה הזאת. זה באמת באמת קשה להגיד. אני אגיד כמה הישגים. בגדול אני לא מאוד מרוצה מהמצב, חשבתי שנהיה בסיטואציה הרבה יותר טובה. אנחנו בדיוק 4 שנים אחרי חתימת ההסכם, ומה בכל זאת קרה? בגדול אני חושב שהמכללות נעות לכיוון המעבר לוותת. יש היום הסכמה הרבה יותר רחבה משהייתה לפני 4 שנים. לפני 4 שנים היה כזה כנס בשער, לפני 3 שנים נדמה לי, כבר אז היו הרבה יותר חילוקי דעות. לפני 4 שנים היו המון חילוקי דעות, האם זה הדבר הנכון או לא. היום אני חושב שהרכבת יצאה, כולם מכוונים לכיוון הזה, כולם יודעים שזאת התחנה הסופית. לא ברור כמה היא פטלטלה, אבל אם נשווה את זה להתלבטויות ערב היציאה ממצרים, אז היום אנחנו עוד לפסח, אז ערב היציאה ממצרים, שרק 20% יצאו, היום כולם יודעים בעצם זאת הארץ המובטחת, אוקיי? גם, לא כל זוות חלב ודבש, אבל יודעים שזאת הארץ המובטחת. יש היום הסכמה גורפת של כולם, כולל ארגוני המורים, שהולכים לוותת. אני לא מדבר על הייחודים, שהולכים לשם. יש לזה הסכמה מקיר לקיר, זה לא היה אז. כל העולם המחקר במכללות, הסכמי השכר שיועדו לכיוון הזה, של לתת גם תקצוב דיפרנציאלי פר התקדמות של חוקרים, אלה דברים שהתפתחו. איכות הסגלים השתפרה. המעבר של סמינר הקיבוצים ובית ברל ואחווה, מערכת היחסים של משרד החינוך איתם לא הוראה בכלל, אפילו השתפרה בחוויה שלי. אני מודה שמאוד מאוד חששתי, טפחתי בלילות במיטה עם הדבר הזה, אבל הקשר הוא קשר מצוין, ואין לי שום תחושה שהם ברחו לנו, שזהו, הם כבר לא מכשירות מורים. זה פחות או יותר כמו שמשרד הבריאות יגיד שאוניברסיטת תל אביב ברחה לו, כי היא כבר לא מכשירה רופאים. אז זה ממש לא ככה. הרווחנו את הקשר עם האוניברסיטאות. אני חושב שמשרד החינוך הפסיק להסתכל על הכשרת המורים, מה שהוא מתקצב, אלא הכשרת המורים באיזושהי תפיסה כללית, והכשרת המורים התרחבה מאוד לאוניברסיטאות, והיום יש לנו תוכניות מנהיגות לדוגמה לסגלים, גם במכון מופת וגם במנדל, שזה תוכניות להכשרת איכות של סגלים, והן משותפות שתיהן גם למכללות וגם לאוניברסיטאות. דיברתי על הפיקוח, מבנה האגף שלנו השתנה דרמטית, שמנו אדם שנכנס לפני בדיוק שבועיים, שמתעסק בכל התחום של תכנון ומיון, אנחנו הרבה יותר ממוקצעים במלגות, סגרנו עכשיו, ובדיוק היום סגרתי סופית בבוקר, מלגות גדולות עם מפעל הפיס לעולם ההכשרות, השארנו דברים אצלנו. בקיצור, יש איזושהי תכונה טובה מהבחינה הזאת, וצריך לזכור 60% מהממלכתי עבר כבר, והמכללה, והרצוג בעצם
כבר החוזה בעצם גמור, והוא בא לאישור סופי במלאג אחרי שכבר עבר את כל האישורים. בשבוע הבא נדמה לי רבקה, נכון? בשבוע הבא, אחרי כל המסע ומתנה, מתן גם כמה עוברים וכו'. איפה ממש לא, איפה אנחנו רואים שהעסק עוד נכשל? קודם כל יש מכללות שיושבות על הגדר לחלוטין. כל אחד יש לה תירוץ ולכל אחד יש סיבה, אבל יש מכללות עדיין שיושבות על הגדר לחלוטין, עוד אין בכלל חיבור, מה זה אומר? פה זה הסיפור עם המכללות הערביות, ושם עם המכללות הדתיות, ויש עוד כמה מקומות שממש לא בשל לכלום. יש מקומות שהתקדמו מאוד, ויש קשיי ייחודים. הדבר של הייחודים מתערבב פה בתוך הסיפור, והוא שאלות טקטיות גם בדרך. הוא קצת חורג מהשאלה האם עוברים לבטאת. השאלות של הייחודים הן שאלות מאוד מאוד כבדות ודרמטיות. הן נוגעות בהזדמנות לצמצם את מספר המוסדות ולעשות מוסדות גדולים יותר. גם לא רצינו לייצר מצב שמי שגדול פשוט עובר, ובעצם נשארות הפריפריה הקטנה יותר נשארת מאחור והופכת להיות מעין הכשרה סוג ב'. ופה יש שאלה טקטית, אבל בגדול העסק עוד לא מתקדם בקצב הרצוי, למרות שכששואלים אותי, אני אומר שהרבה פעמים שרציתי גם לראות את השלוש-ארבע שנים שעובר סמינר הקיבוצי עם אחווה ובבר, ולראות גם מה קורה שם לפני שרצים גם מהר מדי. לכן הקצב אולי הוא לא הכי טוב שהייתי רוצה, אבל זה גם לא נורא. ויש היום מספר מוסדות שנמצאים בתהליך התקדמותי טוב, ועם זאת יש לנו כמעט מספר מקומות שדי תקועים בבוץ, גם אם זה בשאלות של נדלן ושאלות של ייחודים מהסוג הזה, וגם עם בעיות אמיתיות. אחד ההתאמות שהיינו צריכים לעשות שעצרנו את התהליך בערך במשך שנתיים, זה הסוגיות המכללות הדתיות. האם מכללות דתיות יוכלו לשמור על הפרדה מגדרית גם בבטאת? וזה דרש שינוי בתקנות מל"ג, דבר שבוצע לפני כחצי שנה והכשיר בעצם את הדרך להרצוג ואחרי האיחוד עם ליפשיץ לעבור, ואפרת והאמונה להתחבר לתוכן. ויש שם עוד מספר שאלות משפטיות שנמצאות בפנים, אבל זה היה סיפור אחד. סיפור חיזוק העבודה המעשית. איך מחזקים לצד האקדמיזציה, מחזקים גם את העבודה המעשית בעת ובעונה אחת, כדי שהכשרת המורים לא יהפך להיות משהו מאוד מאוד אקדמי מנותק מצרכי השדה, ולכן בד בבד עם המעבר לבטאת יצאנו עם תוכנית אקדמיה כיתה לחיזוק הסיפור של העבודה המעשית, והדבר הזה סביר להניח יקבל ביטוי גם בהמשך במתווה ההכשרה, במתווה המל"ג החדש. חיבור למדריך הפדגוגי, יצירה של תכנון של חוסרי המורים במדינת ישראל, ועבודה עם הוותת הזה, ותת משנה הבאה מתקצב גם את המכללות להוראה וגם את האוניברסיטאות בתקצוב דיפרנציאלי פר צרכי המערכת. אלו דברים שהתפתחו מתוך הדברים ודרשו התאמות, ויש עוד התאמות רבות שנדרשות, כמו בעלי תפקידים במכללות שעברו לוותת, כמה בעלי תפקידים נדרשים שם, מעמד המדריך הפדגוגי בתוך הסגלי ההוראה וההתפתחות, אבל בגדול אלו דברים ידועים, מטופלים, ומטופלים בעיניי בזמן הנכון. אז נסכם רגע ונגיד ככה. אמרתי מילה על היציאה ממצרים לקראת פסח, אז לפני כמה זמן כולנו עכשיו שמענו את עמוס עוז מדבר הרבה, ואחד הקטעים שראיתי שעמוס עוז דיבר על הארי טרומן, שלהארי טרומן היה איזושהי אמירה על מנהיגות מדהימה. הוא אמר הארי טרומן אמר שלהפגין מנהיגות זה היכולת להצליח להוציא מאנשים את מה שעמוק בליבם הם מרגישים שנכון לעשות, ויש להם מלא תירוצים למה הם לא עושים את זה. ואני חושב שבלב הדברים אנחנו מבינים שהדרך לפרופסיה, לחיזוק הפרופסיה, היא מעבר מחיות לבטאת, אבל זה דורש המון קשיים, ואי ודאות איך יוצאים לשם. ואז נוצרת ערימה של קשיים בדרך ומסבירים למה זה בלתי אפשרי. והמנהיגות שנדרשת, אני חושב, מכל המעורבים בדבר, זה לראות רגע לאן הולכים, להפעיל טקטיקה נכונה בדרך, ולצאת ממצרים לכיוון הדבר הזה. אני חושב שזה לא ייקח לנו 40 שנה, לדעתי אנחנו בקצב של היום 40 שנה, אנחנו תוך עוד 3-4 שנים סוגרים את הסיפור, אבל צריך להבין שזה צריך אורך רוח, ולהבין שאנחנו צועדים לשם, ושנגיע לשם, ובתקווה כולנו שזה באמת ישפר את הכשרת המורים. תודה.